אנשים, מה קורה? זאת שוב פעם, אני מיכל. היום אני עושה לכם שיתוף פעולה ביחד עם People 3D Portrait, שזה בעצם אתם בתלת ממד. אני מדברת על מיכל הקטנה. כן, כמו שאתם רואים, זה ממש אני. אז איך בעצם הגעתי לדבר הזה? מה הייתי צריכה לעשות? אז אני תיאמתי איתם ונכנסתי לתוך הסטודיו של החברה ובעצם הצטלמתי. עכשיו, זה לא סתם עכשיו צילום כזה של בוק עם צלם שמצלם אותך, ממש לא. זה בעצם 90 מצלמות מכל הכיוונים, למטה, למעלה, על התקרה, על הרצפה, באמצע, בכל מקום. זה מצלם אתכם מכל זווית ומכל כיוון בגוף שלכם. בעצם זו מערכת פוטו גיאומטרית וזה הדבר הכי מגניב בעולם. ואתם עומדים כזה על במה כזאת ובעצם דופקים את הפוזה שאתם רוצים שתהיה לכם. פלאש אחד, זאת אומרת בצילום אחד. כמובן שאתם יכולים להצטלם עוד ועוד עד שאתם רוצים התוצאה הסופית. אחרי שהצטלמתם בסטודיו, שדרך אגב הוא מאלף, אז מרכיבים לכם אותו לתלת ממד ומידול על ידי אמן פיסול ממוחשב. וכמובן שאחרי זה מדפיסים את זה במדפסת תלת ממד ייעודית, שהיא בעצם מרכיבה את הדיוקן שלכם. וכמו בכל מוצר מושלם, אז יש לנו את הגימור הידני. ואחרי שסיפרתי לכם איך כל הדבר המגניב הזה עובד, אני אספר לכם בעצם למה אתם צריכים את זה. אז יש לי פה את האלון שלהם. אתם יכולים לעשות את זה להעביר מסר משמעותי. יש אנשים שגם צילמו את זה לכבוד החתונה שלהם, שזה ממש מגניב. לחגוג את יום האהבה בעצם. וכן, יש פה גם להעניק מתנה מקורית. זה בעצם מתנה מאוד מקורית. אתם חושבים, מה אני אקנה לבן הזוג שלי? אהה! אפשר גם לשלוח בהפתעה למשפחה בחו"ל, בישראל, אנא ערף. אפשר גם לאפיין את עצמך בתלת ממד. אם אתם מאוד אוהבים לצייר או לנגן, אז למה שלא תשלבו את זה בדיוקן שלכם? יש פה לתעד את התקופה, אתם יודעים, בזמן שאתם בהיריון, כשיש לכם תינוקות. ודרך אגב, היה לי גם רעיון מקורי, הייתה לי התלבטות אם לצלם את זה על מדים, כי אני לוחמת בצה"ל, אז חשבתי אולי לצלם את זה כשאני עם נשק, והמדים שלי, והכומתה הכתומה של פלחץ, וככה לתעד את התקופה שלי בצבא, איך נראיתי כשהייתי חיילת, לעשות את זה לכבוד השחרור שלי מצה"ל בקרוב. אבל בסוף החלטתי ללכת על משהו שאני תמיד אוהב, על הקלאסי, וזה בעצם אני בסטייל שלי. אז אני אתן לכם כמה טיפים לדיוקן מושלם. כדאי לכם מאוד לבוא בביגוד צבעוני, כי ככה גם זה ייראה מאוד צבעוני ויראו ממש את כל הפרטים במדויק. נגיד בג'ינס רואים את הכפלים ורואים כל מיני קמטוטים בחולצה, וגם זה מאוד יפה שזה צבעוני. אם אתם רוצים שיראו את השפתיים שלכם, רצוי שתשימו אודם, ככה יראו את זה ממש טוב והמצלמה תקלוט את זה טוב. לגבי תכשיטים, אני ממליצה לכם ללכת על תכשיטים שהם גרנדיוזיים, שהם בולטים ולא קטנים. למשל, לי רואים פה ממש בקטן את התכשיטים, זה יכול להיות מאוד מיוחד. אני גם הוספתי תיק, אתם יכולים להוסיף פריט. רצוי לא להצטלם עם משקפיים, כמו שאתם רואים, הורדתי אותם. כמובן שאפשר לעשות את זה בכל מיני גדלים, זה ה-18 סנטימטר, שזה מאוד מכובד. אפשר גם להצטלם עם סבא, סבתא, בן זוג, בת זוג, תינוק, כל מה שבא לכם, אפילו כלב. חשוב להדגיש שהדיוקן שביר, אז אל תמקמו אותו במקום שהוא מתנדנד, ואל תשימו אותו מול השמש, וגם לא לשטוף אותו במים. כשהראיתי את זה למשפחה ולחברים שלי, הם ישר התלהבו ואמרו, מה זה, איפה עשית את זה, יואו, זה כל כך דומה לך. בהחלט מוצר להשוויץ בו. פעם ראשונה ששמעתי על המוצר הזה חשבתי, וואי, זה חדשני, עוד לא שמעתי על דבר כזה בארץ. וכן, אז מיכל הקטנה הולכת לשבת עכשיו על השידה שלי. בינתיים תראו קטע קצר שלי, פותחת את החבילה בפעם הראשונה, ומה בעצם הייתה התגובה שלי כשראיתי את זה. אז הנה המשלוח. לפנים יש לי את הפסל. זה נראה ממש דומה. נשבעת, אני אמיתית עכשיו. באמת, לא הצגה, לא כלום.
יואו, אבא, אתה חייב לראות את זה. יואו, זה מדהים. יואו, זה ממש דומה. תראה. בואו, מסתכל. תראי לה מצלמה. יואו, איזה מושלם זה. זה ממש דומה. וזה ממש מדויק, הג'ינס והתיק. וואו, אני שומע את זה על השידור החדר. ורשום פה מיכל מצור באנגלית. איזה מגניב. אהבתי ממש. מה אתה אומר? באמת, כן. גם מספיק גדול כזה, אהבתי.